נשמעתי מפי מורנו ורבנו ועטרת ראשנו קודש הקודשים, רבן של כל ישראל, אביהם של כל ישראל, רבי דוד חי אבוחצירא, שהשם ישמר חיים לאורך ימים טובים וארוכים, אמן. אשר יהודי הזה צופה ורואה ויודע מסוף העולם עד סופו, השכינה מדבר מהגרון שלו. הנה עכשיו בדורי לפני כמה דקות לפני שהגעתי לשיעור, קיבלתי שיחת טלפון עם איזה יהודי אחד שהייתי איתו ביחד אצל הצדיק, ולא עלינו גילו חשש של מחלה לאשתו. ישר נסענו לצדיק, הרב ראה את הנתונים, אמר אין לה שום דבר, בריאה ושלמה. למרות שהנתונים הם מורים שיש לה את המחלה, בריאה ושלמה, אין לה שום דבר, תגיד לה שלא תחשוש מכלום. יצאנו מהרב, הלכה לעשות בדיקה שהתוצאות זה עוד חודש. הוא התקשר אליי, החזירו תשובה אחרי יומיים, אין לה כלום. הצדיק אמר אין לה כלום, אין לה כלום. כמו שהצדיק באחד הפעמים אמר לי, הרופאים אומרים, אבל אני קובע. הרופאים, אבל אני קובע, זה כוח של צדיק. מאיפה זה מגיע הכוח הזה? צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. איך הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים? סיבה פשוטה. כי כל מה שהקדוש ברוך הוא גוזר, הצדיק מקיים. למה הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים? כי כל מה שהקדוש ברוך הוא גוזר בתורה הקדושה, אז הצדיק מקיים. אז מוריי ורבותיי, בשביל להגיע לדרגות הללו, אנחנו צריכים להקשיב למה שבורא העולם אומר.